נפתור שאלה עכשיו שנראית באמת בעיה קצת מורכבת, קשה, אנחנו נפרק אותה לאט לאט. הקישור לשאלה נמצא פה למטה, תוכלו לעיין בו, לפתור את השאלה, ואם יש בעיה משהו לא מובן, לצפות בסרטון. אז בואו נראה. קוראים שאלה מההתחלה עד הסוף, כי לפעמים יש לנו נתונים בסוף שאנחנו צריכים אותם להתחלה. מסעית, מכונית ואופנוע יצאו בזה אחר זה מאשדוד לבית שאן דרך תל אביב. המסעית יצאה ראשונה, לאחר תי דקות יצאה המכונית, לאחר תי דקות נוספות יצא האופנוע. כלי הרכב הגיעו לתל אביב באותו זמן, ומיד המשיכו לבית שאן, הנמצאת במרחק 120 קילומטר מתל אביב. המסעית הגיעה לבית שאן שעה לאחר הגעת המכונית. האופנוע הגיע לבית שאן, מיד הסתובב וחזר באותה דרך בה הגיע ופגש את המסעית בדרכה לבית שאן, במרחק 40 קילומטר מבית שאן. מהירויותיהם של כלי הרכב לא השתנו במהלך הנסיעה, וצריך למצוא כל מיני דברים. אוקיי, אז העיקרון שלנו זה שאנחנו בודקים איכן יש פגישה, אם יש פגישה או הגיעו באותו זמן לאיזה מקום, אנחנו נעשה טבלה עד אותו רגע. אז בתחילת השאלה, כתוב שהגיעו לתל אביב באותו זמן. אז לכאורה, בעצם מה קרה פה? נעשה פה סרטוט. הם יצאו מי? מאיפה? מי? מאשדוד. אשדוד. רוצים להגיע לבית שאן. ובדרך הם עוברים תל אביב. כתוב שכל אחד יצא T אחרי השני, אוקיי? זה כרגע לא חשוב, ונפגשו בתל אביב. אז אנחנו אמורים לעשות, לפי הכלל הזה, כתוב כולם הגיעו לתל אביב יחד, באותו זמן. אז אנחנו צריכים לעשות טבלה מאשדוד עד תל אביב. אבל אם אנחנו נעשה טבלה כזו, אנחנו נראה שהזמן לא ידוע. המהירויות, נסמן מהירויות של מסעית X, של מכונית Y ושל אופנוע Z, אז יש לנו X, Y, Z. ה-T שהם הגיעו עד תל אביב לא ידוע. והפרש בין כל אחד זה T. כל אחד יצא T אחרי השני. זה, ואז אני מוותר על הטבלה הזו בשלב הזה. בשלב הזה אני מוותר על הטבלה הזו ואני ניגש לחלק השני. שימו לב. ומיד המשיכו לבית שאן, הנמצאת במרחק 120 קילומטר מתל אביב. זה חשוב לי. 120 קילומטר, זה כבר נתון. בואו נראה, אז אני עכשיו מתייחס לקטע הזה מתל אביב, שלושתם יוצאים, הגיעו יחד לתל אביב, אז שלושתם יוצאים באותו זמן מתל אביב. ואז נעשה פגישות, שימו לב. המסעית הגיעה לבית שאן שעה לאחר הגעת המכונית. תכף נטפל בזה. האופנוע הגיע לבית שאן ומיד הסתובב וחזר באותה דרך בה הגיעה ופגש את המסעית בדרכה לבית שאן במרחק 40 קילומטר מבית שאן. בואו נראה. המסעית הגיעה לבית שאן שעה לאחר הגעת המכונית. אז אנחנו אמורים לעשות טבלה בין המסעית למכונית. מתל אביב לבית שאן. מתל אביב לבית שאן. אז בואו נראה. טבלה מתל אביב לבית שאן. מסעית נסע 120 קילומטר ומכונית 120 קילומטר. סיכמנו שהמהירויות שלהם זה XY. אם יש לנו שני עמודות, אני מיד משלים את השלישית על ידי זה. 120 חלקי X, 120 חלקי Y, דרך חלקי מהירות. אנחנו נעשה השוואת זמנים, אז יצא לנו פה 120 חלקי X, מול יש לנו 120 חלקי Y. מה כתוב? מי הגיע לפני מי? המסעית הגיעה לבית שאן שעה לאחר המכונית. שעה לאחר המכונית, כלומר הזמן של המסעית הוא יותר ארוך, הוא יותר גדול מהזמן של המכונית בשעה. אז אם אנחנו רוצים שוויון, נוריד שעה. שוב, הזמן של ההגעה של המסעית מתל אביב לבית שאן ארוך יותר בשעה, כי הגיעה שעה אחרי המכונית. אז אם אנחנו רוצים להשוות זמנים, נחסיר אחד מהזמן של המסעית, וזה יהיה שווה לזמן של המכונית. אני אבודד פה, כרגע נפטר רגע מהמחנה, אז יש לנו 120 y מינוס xy שווה 120x. נפטרתי מהמחנה, אני אומר לכם את האמת שכרגע אני במשוואות כאלה לא נוגע, כי אני לא יודע מה המשוואה השנייה תיתן. אז למה להשתגע? למה להשתגע עם המשוואה הזו? בואו נרשום אותה בצד. 120y מינוס xy שווה 120x. בסדר? אחר כך נחזור אליה אם צריך. בטוח שצריך, כן? אבל לא לנסות לבודד. אני לא יודע מה יוצא לי. אני חייב שתהיה לי עוד משוואה. אז אני ניגש לנתון ההמשך. האופנוע הגיע לבית שאן, מיד הסתובב וחזר באותה דרך בה הגיע ופגש את המסעית בדרכה לבית שאן במרחק 40 קילומטר מבית שאן.
בואו נדבר על זה. יש פה פגישה בין אופנוע לבין מסעית. אז אנחנו נעשה טבלה בין מסעית ואופנוע, פגישה. האופנוע יצא מתל אביב, הסתובב, ככה אומרים, ופגש את המסעית שהיא כרגע בכיוון הזה, נכון? פגש את המסעית במרחק של 40 קילומטר מבית שען, זה 40 קילומטר. פה הפגישה ביניהם, פה זה 40. אז כמה הקטע הזה? רגע. הקטע הזה, כל זה 120 מתל אביב בית שען, הפגישה, זה הפגישה, התרחשה 40 קילומטר מבית שען, אז המרחק מפה זה 80, כי ביחד זה 120. אנחנו הולכים לעשות פגישה, טבלה לפגישה בין האופנוע לבין המסעית. אז מהירויות X ו-Z. בואו נראה. כמה המסעית נסע עד הפגישה? 80 קילומטר. לעומת זאת האופנוע, כמה הוא עשה? הוא עשה את כל הדרך מתל אביב לבית שען שזה 120, ועוד 40 עד הפגישה שזה 160. שני עמודות אני סוגר, אני לא חושב, אני סוגר. 80 חלקי X, 160 חלקי Z. האם הזמנים שלהם שווים? כן. למקומות תיקון צה, שניהם יצאו באותו זמן תל אביב, הופ, ונפגשו. אז הזמנים שלהם שווים. כלומר, 160 זה חלקי Z שווה 80 חלקי X. אפשר לעשות פה קשר בין X ל-Z, בואו נראה. אם אני אעשה כפל בהצלבה, זה יוצא 80 Z פה. אני אחלק ב-80, קיבלתי משהו יפה. ש-Z זה 2X. זה חשוב. Z 2X. Z שווה 2X. אז מהפגישה בין המסעית למכונית, הוצאנו את הדבר הזה וזה חשוב. אוקיי. איפה היה פה עוד? המסעית הגיעה לבית שען, האופנוע הגיע לבית שען, הוא מיד מסתובב, הגיע, פגש את המסעית. אוקיי. עם הנתונים האלה, אני ניגש למה שהיה לנו בהתחלה. שימו לב. זוכרים שאמרנו צריך לעשות פגישה? אבל היה חסר לנו נתונים בהתחלה, ולא יכולנו לעשות. אז בואו נראה, עכשיו אנחנו עושים טבלה, מה? שכולם הגיעו לתל אביב, כולם יצאו מאשדוד ונסעו לתל אביב. אנחנו לא יודעים את המרחק, אבל אנחנו יודעים את המהירויות, את המהירויות. בואו נראה, המהירות של המסעית זה X, המהירות של האופנוע זה 2X. רגע, אני יכול לבטא גם את המהירות של המכונית, שהיא Y באמצעות X, באמצעות המשוואה הזו. בואו נשתמש מזה, 120y מינוס xy שווה 120x. איך מבודדים את y מפה? נוציא אותו גורם שותף. 120 מינוס x שווה 120. נחלק בסוגריים האלה, 120 מינוס x, ונקבל ש-y שווה, אני ארשום את זה פה כבר, 120, זה 120x, נזהר, 120x. 120x חלקי 120 מינוס X. זו המהירות של המכונית. בסדר? ואנחנו צריכים אותה. אז עכשיו כבר אנחנו לא מדברים ב-X, Y, Z, אלא ב-X'ים. אז המהירות של המכונית, אני ארשום פה 120 X חלקי 120 מינוס X. בואו נבטא את הזמן. המסעית, נעשה את הזמן שלה מאשדוד לתל אביב, נסמן את זה בתי גדולה. השתמשו לי פה ב-T, אז יבלבל אותנו. T גדולה. המכונית יצאה T דקות אחריה. המכונית יצאה T דקות אחריה. אהה, זה בעיה, כי אנחנו מדברים בשעות, בכמשים, ופתאום יש לי פה בדקות. ואז אני עלול לעשות את הטעות הזו, לעשות T חלקי 60. להפוך את הדקות לשעות. זהו, שלא צריך, חברים. אני אסביר לכם מה אני עושה במצב כזה. במצב כזה, אם בעיקר עם פרמטר, אני אמחק רגע את הדקות, ואני, T זה מבחינתי שעות, T זה בשעות. אם בהמשך אני אצטרך למצוא את ה-T הזה, אז אני יודע שה-T שלי בשעות, ואני אתרגם אותו לדקות. שוב, אם למשל יצא חצי שעה אחריה, כלומר הם כתבו 30 דקות, אז ה-T שאני אקבל, כשאני אפתור את המשוואה, זה יהיה חצי. אז אני רושם לי בצד, תזכור, אתה, ה-T שלך זה בשעות, לא בדקות. אז המכונית יצאה, T שעות אחריה, אז הזמן נסיעה שלה עד תל אביב זה T, הזמן הכולל של המסעית פחות T. האופנוע יצא T
שעות, סיימנו עם הדקות, T שעות אחרי המכונית, ולכן הזמן שלו זה T פחות שני T, כן? זה הזמן של המכונית פחות T, זה T מינוס שני T. שתי עמודות סגור, שימו לב, ה-T שלי, החלטתי שאני קורא ל-T את זה לא בדקות אלא בשעות, ואם צריך, אני אפרק, אני אקבל את התשובה בשעות, אני אפרק את זה לדקות. זה החוכמה בדבר הזה, כדי שלא יסרבל לנו, כי היא הולכת להיות פה משוואות מאוד מאוד מורכבות. כאילו מורכבות, הרבה משוואות. טוב, שתי עמודות סגור, TX, ופה יש את כל הדבר הזה, ויש פה גם את זה. שני X, T מינוס שני T. פה כרגע זה, טוב, אני ארשום גם את זה, יאללה. וזה כפול 120 X חלקי 120 מינוס X. מה בעצם בכל אחד מאלה ביתנו? ביתנו את הדרך מאשדוד לתל אביב. כולם עשו את אותה דרך. אז בעצם אפשר להשוות. אני אלך באופן טבעי, נוח להשוות, הם כולם עשו את אותה דרך, אני אשווה בין המסעית לאופנוע, כי נראה לי משוואות יותר פשוטות מאשר המכונית. הדרך שהמסעית עברה זה אשדוד תל אביב, שווה לדרך שהאופנוע עבר, שזה גם אשדוד תל אביב. או מה אני רואה? פה X, אני יכול לחלק את המשוואה ב-X, X שונה מ-0, כמובן, זה מהירות. יוצא לי פה T, זה מצטמצם, פה 2, T מינוס 2 T. כבר הרגשה טובה, אני אפתח סוגריים, T שווה 2 T גדולה מינוס 4 T. אני אעביר לצד השני, זה מינוס T שווה מינוס 4 T. אז T הגדולה היא שווה ל-4T. אני חושב גם את זה. T גדולה שווה ל-4T. יופי. אז עכשיו אני יכול בעצם, אתם רואים במכונית, במקום כל הדבר הזה, הזמן שלה זה T פחות 2T. T גדולה פחות T. סליחה, T גדולה פחות T. כלומר, 4T מינוס T קטנה. בואו נעשה פה טבלה רגע קטנה. S, V, יש לנו מסעית ויש לנו מכונית. אני חוזר לפה. במקום T גדולה, אני כבר רושם 4T. והמהירות של המסעית זה X, זה 4XT קטנה. מכונית, מה הזמן שלה? T גדולה, שזה 4T פחות T קטנה. 4T קטנה פחות 4T קטנה זה 3T. המהירות שלה זה זו, 120. x חלקי 120 מינוס x, אז אני אכפול, עכשיו קיבלתי ביטוי יותר פשוט, 3t כפול הדבר הזה. הם עשו את אותה דרך, כן, המסעית והמכונית, שתיהן עשו את הדרך מתל אביב, מאשדוד לתל אביב, אז אפשר להשוות בין הדרכים שלהם. בואו נשווה. הדרך שהמסעית עברה זה 4xt שווה ל-3t לדרך שהמכונית עברה. 120 x חלקי 120 מינוס x. סגור סוגריים. איזה יופי, אפשר לחלק ב-t. וקיבלנו 4x שווה 3 כפול 120 x חלקי 120 מינוס x. אני חושב את הטבלה הבסיסית, אני אשאיר, יכול להיות שאני אצטרך את זה בהמשך. בואו נראה. אוקיי, יש פה בעצם 3 כפול 120, בואו נראה, 4, x שווה 3 כפול 120 זה 360. x חלקי 120 מינוס x. שימו לב, בעצם אני אוסיף פה 1 רק לצורך המחשה. שיש לי שבר שווה לשבר, ויש כפל פה, מותר לצמצם את זה מול זה. לא צריך לעשות כפל בהצלבה ואז לצמצם, מותר. בסדר? ואז קיבלנו משוואה יותר פשוטה. בואו נראה מה המשוואה. 4 שווה 360 חלקי 120 מינוס x. בואו נעשה זה כפול זה. 4 כפול 120 זה 480 מינוס 4x שווה 360. נעביר צדדים, זה יוצא 4x, עבר ימינה, וזה למטה. 480 זה פחות 360, זה 180, 120. נחלק ל-4, x שווה 30. ברגע שמצאנו את X, נוכל למצוא את המהירויות של כולם. מהירות האופנוע זה היה Z, 2 כפול X, שזה 60.
מהירות המכונית זה זו, 120, בוא נרשום, 120, כפול 30, חלקי 120, פחות 30. שזה 90, אפשר לעשות במחשבון, זה מצטמצם עם זה 3, 120 חלק 3 זה 40, שווה 40. מצאנו את המהירויות של האופנוע, של המסעית, ומסעית 30, אופנוע 60, ומכונית 40 כמש. שימו לב, קיבלנו בכמש. ראיתם איך ניקינו את עצמנו מהקטע של ה-T דקות, של להפוך אותו לשעות, והוא היה מסבך לנו פה את הדברים? פשוט תאמר, למה אתה אומר לי בדקות? אני אתייחס ל-T כשעות, ואחר כך, אם יש צורך בו, אני אתרגם אותו לדקות. מצאת מהירויות, אז ענינו. אוקיי, בואו ננקה את הלוח רגע. אנחנו בסעיף ב' ושם אנחנו מבקשים. באיזה מרחק מבית שען פגש האופנוע את המכונית בדרכו חזרה מבית שען? אז בואו נראה, שימו לב, אמרו עלינו שהאופנוע בדרכו חזרה מבית שען. אז האופנוע בעצם עושה תנועה כזו. הוא בא לפה, מסתובב, ואופ, פוגש את המכונית שהיא עדיין בדרכה לבאר שבע, לבית שען. בסדר? דרכה עדיין באר שבע, כי הוא יותר מהיר ממנה, וגם כתוב לנו בדרכו חזרה מבית שען. הם יצאו יחד באותו זמן, אז סביר להניח שאם הוא פוגש אותה, זה בדרכו חזרה, כי הוא יותר מהיר ממנה. אז פגישה, מה אמרנו? פגישה טבלה. זה מה אמרנו? אופנוע, רגע, ומכונית. אופנוע ומכונית. אוקיי, אז המהירויות שלהם זה 40 של המכונית ו-60 של זה. הזמן עד הפגישה, תזכרו שכל המרחק פה הוא 120. כל המרחק זה 120 קילומטר. נסמן את הזמן עד שנפגשו באות T גדולה, כדי שלא נתבלבל עם התי הקודמת, T גדולה. זה לא קשור לסעיף א', לא קשור לסעיף א', תנטרלו את זה. האם הם נסעו אותו זמן? בהחלט. הם יצאו יחד מתל אביב, למקומות איקון, צא ועצור. בפגישה עצרנו את השעון, בהחלט, זה אותו זמן. יצאו באותו זמן ונפגשו. אז T ו-T אפשר לסגור את העמודה, 40T ו-60T. מה אנחנו עושים עם הדברים האלה? איזה משוואה ניצור? שימו לב איזה מרחק הם עברו יחד שניהם. שימו לב, אם אני צובע פה את האופנוע עד לפה, זה הדרך שהאופנוע עבר, והמכונית עברה עד לפה. ביחד שימו לב, הם עברו 120 ועוד 120. האורך של שני הקטעים האלה זה 120 ו-120, בסך הכל 240. 120 ו-120. אם אני אחבר את הדרכים של המכונית ושל האופנוע, זה יהיה הדרך כפול 2. כלומר, 40 T ועוד 60 T שווה 240 קילומטר, 100 T שווה 240, אז T זה הזמן עד הפגישה, זה 2.4. T פגישה, אופנוע, מכונית, זה 2.4 שעות. אני אצטרך את זה כנראה להמשך. אבל לא שאלו אותי מה, אחרי כמה זמן נפגשו, שאלו אותנו, כן, שאלו אותנו, באיזה מרחק מבית שען פגש האופנוע? כלומר, באיזה מרחק התרחשה הפגישה הזו? אז בואו נראה את מי ניקח את הדרך של המכונית. המכונית עברה מפה לפה. איזה מרחק היא עברה? הנה, איפה זה? מכונית, 40T. זה 40 כפול 2.4. שוב, המרחק שהמכונית עברה עד הפגישה זה זה. זה הקטע הזה. כמה זה? הנה, זה 40T. 40 כפול 2.4. בואו נראה. 40 כפול 2.4 זה 96 קילומטרים. היא עברה 96 קילומטרים, את זה, את המרחק הזה. מפה עד לפה 96 קילומטרים. אבל לא שאלו אותנו באיזה מרחק מתל אביב, אם זה היה מתל אביב היינו אומרים 96 קילומטרים, אלא מבית שען, אז זה בסך הכל כל הדרך, 120 פחות 96. 120 פחות 96, אני אעשה ככה, פחות 120, זה ייתן לי בשלילי, זה 24. כלומר, המרחק מבית שען זה 24. זו התשובה של ב'. 24 קילומטר. אוקיי, עוברים לגימל. באיזה מרחק, כמה דקות אחרי הפגישת האופנוע והמכונית, כמתואר בסעיף ב', פגש האופנוע את המסעית. אז גם פה צריך לעשות, פגש האופנוע את המסעית, גם פה צריך לעשות טבלה ופגישה. אני רוצה לדעת מתי הוא פגש את המסעית. תל אביב, בית שען. אוקיי? אז אופנוע, בוודאי, אם הוא פגש
מכונית, אחרי שהוא הסתובב, אז בוודאי גם את המסעית איפשהו, כי היא יותר איטית. אז הנה עוד פעם, זה המסעית, וזה האופנוע. נעשה טבלה בין מסעית לאופנוע. מהירויות יש לנו, נכון? המסעית 30, האופנוע 60. נסמן ב-T, לא... טוב, נסמן ב-X. נסמן ב-X את הזמן עד שהם נפגשו, בסדר? הזמן עד שהם נפגשו, לא להתרגש מהנעלמים, לא צריך כל פעם למציאות אחרת. הזמן X זה הזמן של הפגישה של האופנוע והמסעית. אז שניהם עברו אותו זמן כמובן, יצאו יחד מתל אביב ונפגשו. פגישה. שתי עמודות סגור. גם פה, אם אנחנו נחבר את הדרכים, אתם רואים, זה הדרך של האופנוע, ועוד הדרך של המסעית, ביחד זה נותן לנו פי שתיים את הדרך מתל אביב לבית שאן. כלומר, 30X ועוד 60X שווה פעמיים הדרך, שזה 240. 90X שווה 240. X שווה X זה הזמן, 240 חלקי 90. 240 חלקי 90, בואו נראה. 240 חלקי 90. 8 שלישים השעה. 8 שליש של שעה. בואו נראה. X שווה 8 שליש של שעה. שזה בעצם שעתיים ושני שליש. בואו נעשה סדר בדברים. שאלו אותנו כמה זמן אחרי שהוא פגש את המכונית, פגש האופנוע את המסעית. אז הם יצאו מתל אביב, הוא פגש את המכונית שעתיים וארבעים, 2.4 שעות, ואת המסעית הוא פגש אחרי שעתיים ושתי שישיות. שואלים אותנו מה ההפרש של הזמן, כמה דקות, רק מדברים איתי בדקות, אבל עזבו רגע דקות, מדבר בשעות. כמה שעות אחרי שפגש את המכונית, פגש את המסעית. זה הזמן עד שפגש את המסעית, זה הזמן עד שפגש את המכונית. אם אני רוצה לדעת מה ההפרש ביניהם, אני אלך למחשבון ואני אעשה את זה. שני שליש, לא שתי שישיות. מי זה רשם שתי שישיות? נעשה את זה במחשבון. שימו לב, אנחנו הולכים לעשות 2 ושני שליש פחות 2.40, לקבל את ההפרש בין הפגישה עם המכונית והאופנוע בשעות, ואחר כך נתרגם את זה לדקות. עכשיו שימו לב, אני הולך להראות לכם משהו במחשבון של שגיאה. אני אעשה 2, אז רגע, זה 2 ושני שליש, תראו מה תלמיד יכול לעשות. לא, סליחה. ככה, אני אראה לכם רגע משהו. אני רושם 2, 3, ואז אני מסתכל, זה 2 ושני שליש, שימו לב מה אני עושה, טעות. הולך עם החץ פה להתחלה ורושם 2. המחשבון לא מבין שזה 2 ושני שליש. המחשבון לא מבין שזה 2 ושני שליש. שימו לב, אני אעשה שווה. ראיתם מה הוא כתב? 4 ושליש. הוא חושב זה 2 כפול 2 שליש. כאילו 2 כפול 2, 4. אז תיזהרו מהטעות הזו. בואו תראו איך אנחנו עושים את זה, ככה. 2 ושליש, 2 שליש, פחות 2.40. זה 4 חלקי 15, זה במילים אחרות, הם נפגשו. הפער בין הפגישות, בין המכונית והמסעית, זה 4 חלקי 15 השעה, כאילו לפי שעה. אבל לא רוצים בשעות, רוצים בדקות, אז כפול 60. איזה יהיה 16 דקות? התשובה פה 16 דקות. זה הכל חברים, שאלה בהחלט אתגרית, היא טובה וטוב להתאמן בה. שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.